חברים, היום אנחנו הולכים לעשות סיקור קצר על סטארשאפטים שאנחנו בונים בעצמנו, ונתחיל בפתיח. אוקיי חברים, היום אנחנו מחזיקים ביד את האקדח של חברת KG-Work, KP06, כמו שניתן לראות כאן. עכשיו לפי בקשת לקוח ביקש לבנות לו סטארשאפט, שאנחנו נוכל בעתיד הקרוב, אחרי שנסיים את הפרויקט עם הסטארשאפט, להכניס לו פה קנה של 15 סנטים, כל מדידות, עשינו הכל טוב ויפה, ובנינו בשביל הבחור כזה דבר. האקדח נראה מפלצתי, אוקיי, עם מסילת פיקטיני מלמטה, שהוא יוכל להלביש עליו פנס או לייזר או כל דבר אחר. אני אראה את זה עכשיו למצלמה הקטנה, שתוכלו לראות את זה גם מקרוב. הכל יושב די חזק, די טוב על הברגים, משתי הצדדים, הברגים הם כאן, אוקיי. וזהו, עכשיו זה בינתיים, זה בצבע לבן, אחרי ניקוי חול, זה בנוי מאלומיניום, איירקראפט אלומיניום. מאוד קל, האקדח הוא לא כבד, הוא לא קשה, כן, הוא טיפה התחיל למשוך לקדימה, אבל זה לא נורא, כי אין משהו אחר, אנחנו הרחנו את האקדח. עכשיו, באקדח הזה אנחנו הולכים לעבור מספר עבודות, בוא נגיד ככה, שינויים באקדח עצמו. אנחנו הולכים להחליף פה גם קנה ל-15 סנטים, אנחנו הולכים לעשות לו HPA, יכול להיות אנחנו נעביר אותו גם לאוטומט, אנחנו הולכים לשים לו גם כוונת RMR של מיקרומור, מפרומור, של חברת מפרומור, מיקרומור. אוקיי, כוונת קטנה, כזאת. אוקיי, היא תהיה ממש פה, אנחנו מכינים לו תושבת גם לבד בונים. מה עוד רציתי להגיד? גם כמו שאתם יודעים, כמו שאמרתי בסרטונים לפני זה, אנחנו גם מייצרים סטארשאפטים למערבות, משתיקים למיניהם, גם ל-M4, משתיקים לקלאצ'ים. בקיצור, בגדול אנחנו בונים הכל, מעברים למיניהם, כן, נגד השעון, עם השעון, עם הברגה, עם השעון, נגד השעון, מערכות קנה, כל מיני. בקיצור, כל דבר שאפשר לבנות מ-CNC, מאלומיניום, אנחנו עושים את זה. אז אם יש לכם איזשהו סטארשאפט או איזשהו רעיון שאתם הייתם רוצים לבנות איזשהו ערכה או לא יודע מה שבא לכם, אוקיי, איזשהו קצה קנה או סופית לכלי, אני לא יודע מה, איזו ערכה למחסנית, אז אתם יכולים לגשת אלינו עם הפרויקט שלכם ואנחנו יכולים לבצע את זה. ברור, כן, שאנחנו נבדוק, נמדוד ונגיד לכם האם כן זה ניתן, האם לא ניתן, או אם זה שווה או לא שווה בכלל. כי המחירים הם יחסית בהתאם, אוקיי, אבל לא יקרים ולא זולים, בוא נגיד ככה. הכל תלוי בעבודה, כן, נגיד לכם את האמת. הכל תלוי בקושי של העבודה עצמה. האקדח הוא נדרך בקלות, כן, כמו שאתם לראות, זה נראה ככה, במצב הדרוך, אוקיי, נראה את זה גם במצלמה הקטנה. הכל, אקדח עובד, אין שם כדורים, אז הכל בסדר. הכל טוב. זהו חברים. אז הוא בעצם נראה ככה. את זה אנחנו נצבע גם באנודייזינג, השחמה באנודייזינג. אז הכל ייראה אותו צבע, בדיוק כמו המשתיקים פה, בסטארשאפטים. הכל נראה מקורי מאוד. וזהו חברים, אני מקווה שעזרתי לכם איכשהו. אם יש לכם איזה שהם רעיונות שאתם רוצים שיבנו לכם סטארשאפטים או כל דבר אחר מ-CNC, מאלומיניום, אז אתם יכולים לפנות אלינו. ולא לשכוח לשים לנו לייקים, סובסקרייבים, יוטיוב, פייסבוק, וזהו, יאללה ביי חברים.